בוקר טוב. יש כוס ב... תגיד, דניאל, יש לך מושג לנעלמו ה-50 שקלים שהיו בארנק שלי? אני לקחתי אותם. וואו, אמרת 3 מילים. ובשביל מה לקחת אותם, אם מותר לי לשאול? טיול שנתי, טוב לך? טוב לי, מהמם לי. יש איזושהי אפשרות שבפעם הבאה אתה תבקש או תודיע, כדי שאני לא אצטרך לעמוד אצל הירקן כמו מטומטמת בלי כסף שחשבתי שיש לי? אמא, אני הודעתי לך. איך בדיוק הודעת לי? שלחת לי פקס? השארת לי הודעה בפייס. אמא, אני שמתי לך פתק בתוך הארנק, אמא. שמת לי פתק בתוך הארנק? יום טוב. וואלה, באמת הודיע. השאיר לי פתק בתוך הארנק. מה אתה עושה, חום? מדבר על החומר, לרואה חשבון, מה אני עושה? הרבה קבלות, זה טוב, לא? לא, שישי, זה לא טוב, זה הכל קבלות של הבנים, הדברים האלה. תראי, בבקשה, 1,000 שקל, החוג כדורסל של דניאל, עוד 600 שקל, החוג שחייה של יאלי, 700, זה השיעורים פרטיים, מתמטיקה של עומרי, קפוארה, טניס, נעלי סקט של עומרי, 500 שקל, נעלי כדורסל לדניאל, 630 שקל. מה זה הטירוף הזה? מה זה? תופרים את זה בטיטניום? אני לא מבין את זה. משבצים את הסוליה יהלומים? פשוט טירוף. ועוד נעלי ספורט, ועוד נעליים, ועוד נעליים, וגם זה נעליים, ונעליים, ונעליים. טוב, נו, מה אתה רוצה? אפשר ללכת עם נעלי סקטים לטניס ועם נעלי טניס לכדורסל, די. שמעי, יש פה אלפי קבלות, וזה הכל של הבנים. אני אומר לך, אני לא מבין איך אנשים חיים במדינה הזאת, אני לא מבין את זה. לא לכולם יש 5,000 חוגים ו20,000 זוגות נעליים. את יודעת מה היינו יכולים לעשות עם הכסף הזה אם לא היה לנו ילדים? להפסיד אותו בפוקר? לא, לטייל סביב העולם. או לאכול לנו במסעדות פאר כל לילה. או לטוס למונדיאל. זה החלום שלי לטוס למונדיאל. בסדר, אז את היית יכולה לעשות שופינג בלונדון. יותר טוב? כן. באמת רציתי לדבר איתך על זה, חום. בוא נשלח אותם לפנימייה צבאית. מה זה? זה משתלם חבל על הזמן. יש להם אוכל, לינה, בגדים, הכל זה חסכוני. האמת נשמע מפתה מאוד, שתדעי לך. נכון. הנה הטנטלטון הזה. אוי, שזה בלבון שלי. איך ישנת? טוב לי. אבא! ביי. זה אבא הכי טוב בעולם. כן, אני יודע. טוב, קדימה, יאללה. תעלה לחדר להתלבש חמודי. טוב, אולי נשמור רק אותו, הוא נורא חמוד. כן, מאוד חמדמוד. בעיקר שהוא רוצה לבקש ממני כסף. מה פתאום? הוא לא התקלקל כמוהו. אבא, אני יכול כסף? מה? קח מהג'ינס ליד המיטה שלי, חמוד. ילוש. אתה יכול להביא לי כוס מים בבקשה? לא. 3 לפנימייה צבאית. ומשם דוך לקריבים. אמא, מה, בובי? אנחנו עניים. מה פתאום? ממש לא. אז למה את ואבא כל הזמן אומרים שאין לנו כסף? יש לנו כסף, אנחנו פשוט משתדלים להוציא אותו לדברים שחשובים באמת, אתה יודע, כמו אוכל, בגדים, משכנתה פעם בחודש. ואל תשאל אותי מה זה משכנתה, כי זה מאוד קשה להסביר. אבא אמר לי פעם שמשכנתה זה משהו שכואב לך פעם בחודש, וזה לא נגמר בחיים. כן, זה משכנתה. תראה, המצב עכשיו באמת קצת יותר קשה, ואנחנו מנסים להצטמצם.
אני למשל לא קניתי לעצמי בגד כבר חודשים, גם לא נעליים. אפילו לא חזייה, ואני ממש ממש צריכה. אפילו את הטיפולי לייזר ברגליים אני הפסקתי אחרי רגל אחת, כי אבא אמר, ואני מסכימה איתו לגמרי, שעכשיו אנחנו מוציאים כסף רק על הדברים שחשובים באמת. איזה מזל של הפועל תל אביב, יש לנו כסף. מה זאת אומרת? אבא עושה לנו מנוי להפועל תל אביב לכל העונה. כוס. לא שמעת את זה. הלו? ארלייף הסרת שיער בלייזר שלום, מדברת טלי? שלום, אני רוצה בבקשה לקבוע תור דחוף להסרת שיער מרגל ימין, בבקשה. דחוף מאוד. אמא, מה זה הסרת שיער? זה כמו משכנתה, חמוד. זה כואב לך פעם בחודש, ואתה אף פעם לא גומר עם זה. זה בשבילך, אדוני. זה לך. וזה בשבילך, אמריקה. רגע, למה אני קיבלתי 20 והוא קיבל 50? כי אתה אפס. היי, שקט. כי הוא כיסח את הדשא אתמול, זאת הסיבה. אז מה, אני יוצאתי את הזבל. אמריקי, להוציא זבל זה בדיוק 10 שניות. ממש לא, היא הייתה ממש כבדה. טוב, בסדר, הנה קח עוד 20 וזהו. ואני סידרתי את המיטה שלי כל השבוע. קח, זה בשבילך. וגם סידרתי את המיטה של עומרי. אז מה, אני בכלל לא ביקשתי ממנו, אבא. אז מה, בכל זאת סידרתי, תביא. בסדר, הנה, עוד 10 שקלים, בבקשה, ובזה זה נגמר. אני גם מצאתי לאמא להוציא את העוף הקפוא מהפריזר. כן, ואני החלפתי נורה באמבטיה. כן, וכל פעם שעשיתי פיפי הורדתי את המים. גם אני חגרתי חגורה באוטו. נפלה לי שן. מה קשור? סיימתם? מה דעתכם? אולי אנחנו נכתוב תעריף מסודר לכל פעולה שאתם עושים בבית, אה? אתם קמים בבוקר, 10 שקלים. מצחצחים שיניים, 5 שקלים. מנגבים את הטוסיק אחרי שאתה בבית שימוש, עוד 5 שקלים. בכלל, כל פעם שאתם נושמים זה שקל. אוי, תראו, נגמר לאבא כל הכסף בארנק. כולם להפסיק לנשום מעכשיו. מעולה. חסכוני. יש לי אחלה סטארט-אפ. נו, בוא נשמע. שמים בפייסבוק מודעה, צריכים תיקון במחשב, תקשרו אלינו. עזוב אותך, מלא אנשים עושים את זה. השירות שלנו מיוחד. אנחנו הולכים לבתים של אנשים לתקן להם תקלות, וכמו במוסך, אנחנו שותלים להם איזה וירוס קטן כדי שהם יקראו לנו עוד פעם. כל ביקור כזה אנחנו לוקחים 100 שקל. כל ביקור 100 שקל, מה אתה אומר? זה לפחות 3-4 ביקורים אצל כל לקוח. אתה קולט את הפוטנציאל? כן, אבל לא נראה לי שאנשים עד כדי כך מטומטמים. לא נראה לך. רוצה לראות דוגמה? איפה הכי כדאי לשים את זה? יש שם על הדסקטופ את התיקיית זנות ומשלוחים, זו התיקייה שהוא הכי מתעסק איתה. עכשיו יש לו שם אחלה וירוס שקוראים לו טרמינטור 2010. דניאל, דימה! אתם יכולים רגע לבוא לעזור לי פה שנייה? אמרתי לך. או, מעולה. יאיר, אני רק רוצה להגיד לך שאני ודניאל גובים 100 שקל עבור שירות כזה. מה? 100 שקל? שיזיז את הספה חצי מטר אחורה? נפל לי פה מתחת הדיסק אונקי, הגב שלי כולו גמור, אז אתם לוקחים ממני על זה כסף, אתם לא מתביישים? לא חשבנו, אתה קראת לנו בשביל לתקן את המחשב. אבא, מה? ניקיתי לך את הווירוס, זה ממש פשוט. כל הכבוד חמודי, בבקשה, קח. קח 100 שקל, זה מגיע לך. אתה חסכת לי פה בקלות איזה 250 שקל על טכנאי. כל הכבוד. כוכב הקטנצ'יק הזה. קדימה. אז מזיזים? יופי. חבל. מה חבל? אתה לא מנהל את הכסף שלך נכון. אני חוסך. בסדר, אבל יש לך רק מטבעות. זה בכלל לא שווה. יש לי מלא מטבעות. בסדר, אבל לי יש שטר. זה הרבה יותר שווה מכל המטבעות שלך. לא נכון. ראית שלאבא בארנק יש רק שטרות? ולמה? כי זה הכי שווה. לאמא יש רק מטבעות. כי מטבעות זה לבנות ושטרות זה לבנים. אני יכול להחליף איתך אם אתה רוצה. תראה כמה שהשטר הזה קל ויפה. תביא. אפ. קודם כל, הכסף. בבקשה. תענוג לעשות איתך עסקים, גמל.
אבא, אמא אמרה לי שאתה טוב בחשבון. אמא צודקת, כמו תמיד. היא גם אמרה לי שאתה יכול לעזור לי עם השיעורים בחשבון. תראה לי. אנחנו לומדים חילוק, אני לא סובל חילוק. מה, מופרעים האלה עושים לכם חילוק בכיתה ב'? מה יעשו איתכם בכיתה ג'? חשבון דיפרנציאלי? מה זה חשבון דיפרנציאלי? לא חשוב, בוא נראה לך שיטה מעולה בחילוק. זרוק תרגיל. 76 לחלק ל8. יפה. 76 לחלק ל8. עכשיו שים לב. אני מחלק כל מספר לחצי. כמה זה 76 לחלק לחצי? 35 ועוד 3, שזה יוצא 38. כמה זה חצי של 8? 4, אני רושם את זה פה. עכשיו יש לנו 38 לחלק ל8. כמה זה חצי של 38? 15 ועוד 4 זה 19. כמה זה חצי של 8? 4. הגענו ל-19 לחלק ל4. חצי של 19 זה 5 ועוד 4.5, שזה 9.5. חצי של 4 זה 2, אני רושם את זה פה. הגענו ל9 לחלק ל2. חצי של 9 זה 4.5. חצי של 2 זה 1. כלומר, נובע 9.5 לחלק ל1, יש לנו פה 1. זאת אומרת ש76 לחלק ל8 שווה 9.5. יפה מאוד. הבנת? שיטה מעולה, אה? כן. אתה גם מחשב ככה בחנות? ברור, איזו שאלה? עכשיו אני מבין למה אמא אומרת שהעסק שלך בכלל לא מרוויח. כדאי לך להשתמש במחשבון. יש לך בסולולרי. להראות לך? אמא שלך לא מבינה מהראש שלה. המחזור שלי בחודש 30,000 שקל. על סחורה אני מוציא לא יותר מ18,000. מי לא מרוויח בדיוק, תוסיף לזה חשמל, 3,500 שקל. שכירות, 7,000, ארנונה, 3,000. וואה. אז להראות לך את המחשבון בסולולרי? קיבלתי מכשיר DVD נייד חדש לפנים. וואלה. אתה יכול לשכב עם זה במיטה ולראות עם זה סרטים כל הלילה. יש לזה גם חיבור ישיר למחשב, ואתה יכול לראות איזה 1,000 סרטים. וואי, אני חייב לקנות אחד כזה. זה מתנה מאמא שלי. ואבא שלי אמר לי שבחופש פסח הוא לוקח אותי לאנגליה לראות את מנצ'סטר נגד צ'לסי. מה? וואי, הסתדרת. אמא שלי גם קנתה לי את זה, זה משהו מטורף. מה? אתה פשוט מת אחרי שאתה רואה את זה. והיא גם קנתה לי את השעון הזה, זה שעון מיוחד כזה, ואתה יכול לצלול איתו במים, זה ממש מגניב. זה משהו שווה לעלה, זה מיתור כסף. זה באס, השערים שלי לא גרושים. נראה לי שאני צריך ממך הלוואה. אין מצב. נו, אבל זה מקרה חירום, שבוע ביום המשפחה. יש לנו בבית ספר איזה טקס מאפן. צריך להביא להורים מתנות. הבעיה היא שבזבזתי את כל הכסף שאבא נתן לי בשבת. רוצה לראות איך אתה מרגיע להם יופי של מתנה? אמא, תראי מה הכנתי לך בשיעור אומנות. ריקי, אני בשוק, זה בשבילי? כן, ליום המשפחה. איזה חמוד, בא אליי. תודה, מתוק שלי, תודה. ממש יפה. אני אשים את זה בשולחן, במשרד שלי. תודה. לא, איך הייתי? אמרתי לך, חבל להוציא עליהם שקל. עכשיו, לך תאסוף עוד קצת זבל, נכין משהו ממש מכוער לאבא. שישי! בואי הנה בבקשה מהר! מה קרה? את עשיתי פה סדר בדברים? לא. איפה המעטפה החומה שלי עם החומר לרואה חשבון? אין לי מושג, לא נגעתי בדברים שלך. למה את תמיד חייבת להתעסק לי בדברים? מי מתעסק לך בדברים? את מתעסקת לי בדברים! אל תפיל את זה עליי, אני לא אשמה שאתה כזה בלגניסט. חפש את המעטפה הקדושה שלך לבד. אתם מתגרשים? מה? מה פתאום, חמוד? מה קרה לך? למה לא? אתם כל הזמן רבים אבל. אנחנו לא כל הזמן רבים, לפעמים. שאבא שלך מאוד מעצבן, כמו עכשיו.
אפשר לריב גם אם אוהבים אחד את השני. כמו שקורה לך עם אח שלך, למשל. וזה שרבים זה לא אומר ישר שמתגרשים, בסדר? בדיוק. אז אתה יכול להיות רגוע. טוב, מתוק. למה אתם הורים כאלה מאפנים? למה? ביקשתי הרבה? הרבה ביקשתי? עוף איתכם! איי, תראה מה זה. אנחנו נקראים מהמשכנתה המחורבנת הזאת. איזה כיף שיש לנו את הבית הזה, את הגינה הזאת. כן, תענוג, תאמין לי. זה גם כל כך טוב בשביל הילדים, הגינה הזאת. אתה יודע שהם לא תקועים ככה בין 4 קירות כל היום? בטח. תענוג. קצת אוויר. נו! אוף! בית כזה גם אומר ילדות הרבה יותר מאושרת. אין מה לדבר, שווה כל שקל. כל שקל. תקשיב. מה, הלכתי? חכה שנייה, מה זה? לאן אתה הולך? אבל לא אמרת שאין לך מספיק כסף לסרט? זה בסדר, אני עושה משהו אחר, אלא אם כן יש לך 50 שקל לתת לי. אני מצטער, אני לא נותן דמי כיס פעמיים. זה בסדר, לא נורא, אני בכל מקרה עושה משהו בחינם. באמת? מה זה? סוג של מפגש חברתי. יפה, הנה, בבקשה, אתה רואה? לא כל בילוי אוטומטית חייב לעלות כסף. יפה, אז מה זה? זה מסיבה? לא בדיוק, זה מאורגן על ידי קבוצה של אנשים ממש מגניבים, שאוספים איזה כמה חבר'ה מכמה תיכונים, ועושים מין מפגש כזה. מה זאת אומרת? הם קוראים לזה התעוררות משיחית, משהו התקרבות למלך המשיח. מה משיח? מה מלך משיח? הם לוקחים אותנו הלילה לאיזה קבר של איזה צדיק, ומשם לטבילה בעירום באיזה מקווה. מה בעירום? הפעם, מה אתה כזה לחוץ? בסך הכל התקרבות רוחנית לקדוש ברוך הוא, מה רע בקצת מסורת? בוא הנה! מה? קח, בבקשה. 40 שקל, וזו פעם אחרונה שאתה מקבל ממני כסף לסרט, זה ברור לך? אבל מה עם פופקורן? ושתייה, פופקורן ממש בלוח. עופי פה מהר, לפני שאני אתחרט. תודה רבה. ג' חצי האי קמצ'טקה. חצי האי קמצ'טקה? נכון. סחטיין, סבא. סובייקט בפדרציה הרוסית. ולמי שלא יודע, האי הוא סובייקט בפדרציה הרוסית. וואו, סבא, אתה יודע הכל. השאלה הבאה. סבא, לא ידעתי שאתה כזה חכם. מי כתב את המילים לשירת הסטיקר של להקת הדג נחש? דוד גרוסמן. דוד גרוסמן? אוי, סבא, אתה חייב ללכת לתוכנית הזאת. בוא'נה, סבא, אתה בטוח תזכה, כאילו, אתה תהיה מיליונר. בנים, אני לא כל כך מהר הולך לטלוויזיה. הזמר אייל גולן שיחק בקבוצת הכדורגל של... הפועל מרמורק, ילדים, לשטוף ידיים, האוכל מוכן. וואי, סבתא, את גדולה, את ידעת את התשובה לפני שהוא גמר את השאלה. סבתא, את חייבת ללכת לתוכנית הזאת, את תצאי מיליונרית. איזה מיליונרית? זה שידור חוזר מאתמול. עוד מעט הצצקה גם תזכה ב8,500 שקל. גלית, את הולכת הביתה עם סכום של 8,500 שקלים. הקציצות הפעם היו נורא נחמדות. הרבה יותר טובות מהפעם הקודמת. תודה, אביבה. סבתא, אני מעדיף את הקציצות שלך. זה לא יפה להגיד ככה, אמא מאוד השתדלה. סבתא, הסתפרת? אני? לא. לא, כי את נראית ממש יפה היום. אני אבוא לכאן כל יום, אני מאוד פופולרית בבית הזה. סבתא, החולצה בורדו מאוד יפה לך, היא מבליטה לך את הפנים. בנים, אתם יכולים לעזוב אותה בשקט? תנו לה לאכול. סבתא, את יכולה לקנות לי נייד חדש? לכל החברים בכיתה שלי יש. סבתא, יש מצב ל-DVD קטן בחדר שלי, כי אני לא מצליח להירדם בלי, ויום אחר כך בלימודים אני לא מצליח להתרכז. אפשר? ילדים, כשיהיה לכם יום הולדת, אני אקנה לכם מה שאתם רוצים. טוב. אני סיימתי. גם אני. היה מצוין. תגיד לי, אשתך,
שהיא לא יכולה כל פעם לשלוח אליי את הילדים ולהגיד להם תבקשו מסבתא. היא חושבת שאני כספומט. זה לא אמא, זה אבא אמר שאתם מפוצצים בכסף, נכון אבא? בצחוק. הוא גם אמר שכשתמותו אז אנחנו נקרא מכתב כזה. צבא? כן, צבא, ויהיה כתוב שם שכל הכסף שלכם עובר אלינו. זה נכון סבתא? זה נכון. אבל אתה יודע מה? בשבוע הבא יש לנו פגישה עם העורך דין, ויכול להיות שיהיו כמה שינויים. את הפתק? אמא, לקחתי לך 50 של הפתק, את רוצה? ועבד לי. מעולה. שים בפנים. שלוש למחרות. תגיד, אנחנו יכולים לקנות כבר DVD כמו של גיא? בינתיים לא נראה לי, אבל אם נמשיך ככה משהו כמו איזה חודש, נוכל לקנות לא אחד, אלא שניים. אחד לי ואחד לך. מגניב. תשמע, בינתיים תתאמן על הכתב של דניאל, כי מחר אנחנו הולכים ל100. וואי, יפה לך לייזר, השקעה טובה. ברגל השנייה, לא תעשה גם אתה איזה טיפול לייזר? מה, שגם אני אעשה רק רגל אחת? לא, אבל אתה יכול לעשות בגב. וואו. כן, וואו. תרגיע אותי, איך לא שלחנו אותך לפתוח מכון מסאז', היינו עושים ממך ים כסף. וואו. כן, יותר למטה. כמה למטה? הכי נמוך שאפשר. הכי נמוך זה הכי יקר. אני מצער, אין לי מזומן, הבנים רוקנו אותי. בסדר, אני מקבלת גם כרטיסי אשראי. מה חייבים? נו מה? אני אחלק לך תשלומים. אתה בעצם כבר לא... יצא לי החשק, עזבי. טוב, יאללה. לילה טוב. לילה טוב. מקבלת גם צ'קים? ברור. תשאיר פתוח. יאללה. נו, מה קורה? מה? מה? מצטערת, אדוני. צ'קים זה 3 ימי עסקים. תחזור אליי ביום חמישי. מה? לילה טוב. זה בטח. תעשי. לא.